בשיעורים האחרונים דיברנו על 3 הברכות הראשונות של ברכת המזון, ברכת הזן, ברכת הארץ וברכת ירושלים. חיוב אמירת 3 ברכות אלה הוא מדאורייתא. היום נדבר על הברכה הרביעית, ברכת הטוב והמיטיב, שחיוב אמירתה הוא מדרבנן. לברכת הטוב והמיטיב יש צליל חיובי. אפשר לראות כאן התייחסות לכך שהשם הוא אבינו, המלך שלנו, הבורא, הגואל, הרואה והמנהיג. יש כאן גם שבח להשם שהוא מלך טוב ומיטיב, ובכל יום הוא מיטיב לנו. וכן בקשה להמשך הטבה, גמול, הצלה והצלחה, נחמה ופרנסה, שלום ורחמים, ובקשה שהשם לא יחסר לנו כל טוב. בניגוד לצליל החיובי של הברכה, אנחנו יודעים שהברכה תוקנה סביב אירוע ותקופה קשה מאוד. חז"ל תיקנו ברכה זו כאשר הובאו הרוגי ביתר לקבורה. אז איך צליל הברכה כל כך חיובי? מה כל כך משמח בכך שהביאו את הרוגי ביתר לקבורה? יותר מזה, כתוב על ט"ו באב שקראו בו כמה אירועים משמחים לעם ישראל, ושאחד מהם הוא הבאת הרוגי ביתר לקבורה. כדי לנסות להבין את זה, נביא כאן תקציר מאוד ממוקד על התקופה ועל האירוע. לאחר חורבן בית המקדש השני שהיה בשנת 70 לספירה הנוצרית, הרבה יהודים ששרדו את מכת הרומאים הקשה הוגלו לחוץ לארץ, נמכרו לעבדים או שהתפזרו ברחבי הארץ. כ-60 שנה חיו היהודים תחת השלטון הקשה של הרומאים, אך עדיין הייתה ליהודים תקווה למרוד ברומאים ואולי אפילו להקים מחדש את בית המקדש. הרומאים המשיכו להטיל על היהודים גזרות שונות וקשות כדי לשלוט בהם ולוודא שהיהודים לא ימרדו. הם גזרו לא לעשות ברית מילה וניסו לכפות את האמונה האלילית שלהם על יהודים ולהקים בירושלים עיר הלניסטית ששמה איליה קפיטולינה. היהודים חיכו להזדמנות למרוד ברומאים ולהילחם. בשלב מסוים מרדו היהודים והמרד נכשל, ושוב בשנת 132 לספירה שמעון בר כוזי והמכונה בר כוכבא יחד עם צבא חזק מאוד שהוא הקים פתחו במרד בר כוכבא. רבי עקיבא תמך במרד ואף חשב שבר כוכבא יהיה המשיח והמרד יצליח. אך מסופר במקורות שבר כוכבא היה יהיר וחשב שלא צריך את עזרת האל, ואמר על אלוהים, לא תסעוד ולא תחשוף, שהשם לא יעזור ולא יפריע. בתחילת המרד היהודים הצליחו להרוג ברומאים ולשלוט על אזור די גדול במרכז הארץ, אך הרומאים השתלטו על המרד ו3 שנים אחר כך בשנת 135 הכניעו סופית את היהודים במצור כבד ואכזרי שעשו על העיר ביתר והרגו כמעט את כל יושביה ועוד יהודים רבים נוספים ברחבי הארץ. בתלמוד מסופר על נהרות של דם שזרמו מביתר מההרג הרב שהרומאים הרגו. בנוסף לרצח האכזרי, היה גם איסור לקבור את היהודים מההרוגים. גזירה שגרמה לחוסר אונים מוחלט בקרב היהודים. הגזירה הזאת גרמה לשורדים לחשוב שאין תוחלת ואין תקווה. רק לאחר כמה שנים הותר על ידי הרומאים לקבור את יהודי ביתר, והיה נס שההרוגים נשארו שלמים. אז למה הקבורה הזאת הייתה כל כך משמחת? בעצם האפשרות לקבור את ההרוגים ובכך שגופותיהם לא הושחתו בינתיים, הייתה אפשרות לסיים את שלב ההרג והכליה ולהתחיל לחשוב על תקומה אפשרית של העם ותקווה מסוימת להמשך ולגאולה עתידית. אמנם, לקח עוד זמן עד שהקמנו שלטון יהודי בארץ ישראל. זה קרה רק כמעט 2000 שנה לאחר מכן בקום המדינה. אבל הניצנים של העידוד מכך שהרומאים לא הצליחו להכחיד אותנו ולא הצליחו להכניע את החלום לגאולה עתידית, החלו להתגלות באותו יום ט"ו באב, כמה שנים אחרי המרד כאשר הובאו הרוגי ביתר לקבורה. נחזור לברכה עצמה. אולי יש בברכה הזאת גם מעין תגובת נגד לגישה של בר כוכבא. אנחנו מצהירים שהשם הוא הרואה, הוא הגואל, ואנחנו מבינים ומפנימים שרק על ידיו נוכל להיוושע. בסיום ברכה זו בעצם מסתיים החלק המרכזי של ברכת המזון ונהגו להוסיף תוספות של בקשות שונות לאחר הברכה. נסיים בדבריו היפים של הרש"ר הירש. מלחמת הפרנסה עלולה לגרום לאנשים להיות אגואיסטים או לקנא, לראות באדם השני מתחרה. לכן בברכה זו וגם בזימון של ברכת המזון מדגישים שהכל נובע מהשם. אכלנו משלו, הוא היטיב, הוא מיטיב, הוא ייטיב לנו, הוא הזן את כולנו. אין לדאוג מכך שהאחר מרוויח או מקבל שפע, ואין יריבות בכלל בינינו. כולנו בניו של השם ומקבלים ממנו את השפע ולפי הצורך והתועלת של כל אחד מאיתנו.